שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. אני רוצה להזכיר לכולם, לכל הצופים, לכל העוקבים, לכל המצטרפים החדשים, שאלה סרטונים כלליים ולא אישיים. נא לא להתווכח עם הוידאו. אם הוידאו לא תואם את הסיטואציה שלכם, אנא דלגו ותעברו לסרטון הבא או תפנו לייעוץ אישי. הסרטונים מתאימים גם לנשים וגם לגברים. ועכשיו אנחנו נערוך פריסה בנושא כזה. עם מה הוא נלחם עם עצמו? מה מציק לו? בואו ונבדוק. עם מה הוא נלחם עם עצמו? מה מציק לו? בואי ונראה. אני מזמינה אותך לחשוב על הגבר שלך, על הגבר שנמצא בנתק איתך. אם זה אקס, אם זה כל גבר שאת חושבת עליו, אתם לא יחד כיום. עם מה הוא נלחם עם עצמו? מה מציק לו? בואי נראה. קודם כל, כאן בן אדם נמצא באיזושהי הצדקה עצמית. הוא נמצא בהתגוננות, בהצדקה עצמית. הוא מבין בעצם שהאישה שלא נמצאת איתו, זאת אישה מאוד מאוד יפה, אישה מאוד טובה, אישה קרייריסטית, אישה שמעריכה את עצמה, בעלת עקרונות, אישה שאוהבת חיות, שזו לא סתם מישהי, זאת אישה כולה שפע. מה שקורה שהגבר הזה היום הוא מותש. למה מותש? כי הוא כל הזמן נמצא באיזה שהן מחשבות שמעייפות אותו, שמתישות אותו. המחשבות שחוזרות על עצמם כמו תקליט חוזר, שוב פעם ושוב פעם, וזה כבר פוגע בו, זה פוצע אותו, זה מעייף אותו. זה כמו מחלה, אובססיה של מחשבות. הבן אדם הזה, הוא נמצא במצב תקוע, הוא לא מתקדם, הוא שוכב המון פעמים ככה במיטה או בספה ופשוט מדבר לבורא עולם. הוא מתפלל שהתקופה, התקיעות הזאת בעצם תחלוף, שהתקופה הזאת תלך. הוא כל הזמן נמצא במאבקים, במחשבות. הבן אדם הזה הוא עובר שינוי. משהו שהוא גורלי, משהו שהוא מתמודד איתו, הוא סוגר איזשהו מעגל מול עצמו וצריך להתחיל משהו חדש. יש פה איזשהם שינויים בחיים שלו וכאן הוא עושה סגירת מעגל בעצם של התקופה הזאת. מה עוד? הוא נמצא במצב נפשי לא טוב, הוא במאבקים,
ובחרדות. לא טוב לו. הוא נמצא בכל מיני מחשבות שליליות. הוא ברע. הוא נמצא ממש בתקופה רעה וברע עם עצמו. בגלל זה המחשבות האלה התישו אותו. שהוא כבר מרגיש כאילו הוא חולה. פשוט פצוע. מצד אחד הוא כמו ילד קטן. הוא מתלהב ממשהו והוא רוצה להשיג את זה בצורה חפוזה. אבל זה רגעי. זאת אומרת, הוא מתלהב, הוא משיג את זה וזהו, הוא נרגע. הוא לא עושה שום דבר אחר כך. מה מציק לו? מה מציק לו? מה מציק לו? יש איזשהו כוח עליון שממש ממש ככה שולט עליו, משפיע עליו. למה זה שייך הכוח העליון הזה? מה זה האנרגיה? יש כאן איזושהי אנרגיה שהיא חזקה ממנו. למה זה שייך? למי זה שייך? אהה. כאן מדובר באישה שהלכה. אישה שהייתה בחיים שלו והיא הלכה. מאוד יכול להיות מדובר עלייך. אבל המחשבות עליה ממשיכות. זה בן אדם, הוא מאוד בטוח בעצמו. הוא מאוד בן אדם החלטי. אם הוא רוצה להשיג משהו, איזושהי מטרה, הוא משיג אותה. תמיד משיג אותה. בן אדם מאוד חכם, גם אם הוא צעיר, אבל הראש שלו עובד כמו של בן אדם מבוגר, שכבר בגיל עמידה, שהוא כבר יודע את החיים, עבר את החיים. זאת אומרת, הוא בן אדם מאוד חכם, מאוד חרוץ, וגם מאוד מעשי, בכל הקשור לעניינים שלו. זה בן אדם שחשוב לו, שנותנים לו הרגשה שהוא מלך. הרגשה שהוא עצמאי, שהוא שולט, שהוא הכל בעצם, שהוא בן אדם חשוב. כאן יש בעצם חומה בינך לבין הגבר הזה. את עזבת אותו, את הלכת, ונוצרה חומה. וזה מאוד מאתגר. זה מאוד מאוד מאתגר אותו. כי הכוחות שלך, האנרגיות שלך, הן משפיעות מרחוק. אפילו שהלכת. כאן מראים אישה שמאוד אהבה את הגבר. אני מניחה שזו את. מאוד אהבת אותו. למרות הרגשות, את בחרת ללכת. מה עוד? כאן מדובר באישה קרייריסטית שהיא עובדת ומאוד מאוד חשוב לה, ואנשים מעריכים אותה, הם רואים בה אישה חשובה, יש לך המון נתינה, את עושה טוב לאנשים, כולך אור, כולך שפע. מה שקורה, שהוא היה מסתיר ממך דברים, הוא לא היה אמיתי איתך, ואפילו רימה אותך. כן, כאן מראים שהוא מבין שהוא פספס אהבה, אהבת אמת, אהבה אמיתית, תאורה, נקייה, וזה ממש ממש מציק לו. הוא נלחם באנרגיות שלך מרחוק. המחשבות עלייך. הוא עובר איזושהי תקופה של סטרס, של דאון, של חרדות. הוא יודע טוב מאוד שאיתך הוא היה יכול להגיע גם לנישואים, חופה ומשפחה. הוא מבין את זה היום.
פשוט זה בן אדם שהוא בוחר לחשוב בצורה מאוד מאוד לוגית עם הראש, הוא לא נתן ללב שלו בעצם לשלוט במצב הזה, והיום הוא רוצה כבר איזון, הוא רוצה הרמוניה איתך, הוא רוצה להיות איתך בטוב. אתם יכולים להיות גם ממזלות תאומים, מזלות מאזניים, לא בהכרח, כן, אבל גם כאופציה. כאן מראים שמאוד מאוד מציק לו כל העניין הזה, שהקשר הזה היה יכול להגיע ולהתקדם מאוד גבוה למקומות מאוד טובים של הקמת משפחה ואהבה אמיתית, אבל זה לא קרה ואת הלכת, והיום הוא זקוק לך, הוא צריך את העזרה שלך, הוא צריך שתחלצי אותו מהמקום הזה שהוא נמצא במחשבות, בסטרס, בפחדים. מאוד מאוד קשה לו, מאוד מאוד קשה לו, הוא לא משחרר אותך, הוא נלחם בעצמו, מאוד נלחם בעצמו, הוא רוצה לשחרר אותך, אבל המחשבות שלו עלייך לא מרפות. זה קשר שצריך לנקות אותו, קרה ביניכם כל כך הרבה, כל כך הרבה, וצריך לעבור פה תהליך של ניקיון וריפוי, ולא סתם, אתם באמת קשר שהוא קרמטי. כאן מראים לנו בעצם שלא סתם נפגשתם אחד עם השני, המפתח הזה זה מסמל על קרמה. ויש פה משקעים בקשר הזה, וכל עוד אתם לא תנקו את זה, לא תשחררו את זה, יהיה מאוד מאוד קשה להמשיך הלאה. כאן מראים שאת כל הזמן היית נותנת מעצמך הרבה ומסתפקת במעט שהוא היה נותן לך. היה נותן לך ממש קצת מעצמו, כמעט ולא. את בעיקר היית מעניקה את כל כולך ונותנת ומקריבה. כן, את אישה כולך שפע, אור, את תאורה, את טובה, וחסר לו מהשפע הזה שלך, חסר לו. החיים שלו איבדו את השקט הנפשי שלו, הוא מאוד מאוד נלחם עם עצמו, עם המחשבות עלייך, שקשה לו מאוד לשחרר אותן, וזה מציק לו, מציק לו שהוא בעצם נתן לך ללכת, שהוא גרם לך ללכת, גרם לפרידה הזאת, והיום אין את השפע בחיים שלו שהיה לו איתך. את היית מביאה לו שפע בכל תחומי החיים, עם הנתינה שלך, עם האהבה שלך. מה שקרה, כמו שהוא שבר לך את הלב, היום הלב שלו שבור. והוא מתמודד כל הזמן עם מחשבות עלייך. והוא מבין שהוא פגע בך, ובעצם הבומרנג חזר אליו. הגלגל פשוט התהפך עליו. זאת הייתה הפריסה להיום. עם מה הוא נלחם עם עצמו? מה מציק לו? שנתבשר בבשורות טובות.